יש אנשים שבאמת חרדים למערכת המשפט, וגם מבינים שייתכן שממשלת המרכז שמאל שהייתה פה עד לפני חודשיים, שלושה, ארבעה, אולי הייתה האחרונה בימי חייהם, והם חוששים מאוד לאבד את המשלט האחרון שלהם במשולש הכוחות בחברה הישראלית, והם נלחמים עליו, כי הם מבינים שאחרת לא יהיה להם מאחז, לא יהיה מי שיגן על דעותיהם, ולא יהיה מי שייצג אותם.